בלוף. מי נכנס עם הבאס לפוצץ את אור הטוב? וזה נכון, אין דבר שעולה על הרצון. אם אני לא אנצח, אני אמות בניסיון. סי פרייר, מי שמסתפק בבערך, כי זה שנלחם כמו עבד, חי כמו מלך. חזרתי לאולפן, חי שם, עכשיו עובד כל כך קשה, פורצים לי דיסקים מהגב. 3-6-0 מעלות, כיוונים, מחשבות, מגרום לזה לקרות. חייב לגרום לזה לקרות, גם אם אצטרך לרוץ בתוך הלהבות. אח שלי תבין, אני לא חולם, חי ונושם, אז עד הסוף בוא נלחם. וואי, לא יסגרו אותי חומות, הם לא יכולים על אמרים וערלות. אח שלי תבין, אני לא חולם, חי ונושם, אז עד הסוף בוא נלחם. יו, אתם כמו נהייתי בסתר, היום על גלי האתר. פתאום קוראים לי רב מחר, יותר אוריג'ינל מהפרסומת של ורדרס. לא שקר, סבלי מנל חם כמו גוש צמר. פתאום נכנסתי למסך כמו קרמר, עדיין באותו טנדר, בנוסף טיסה בופר וצ'נג'ר.